מה? הערתי אותך. אני במשרד, זה דחוף. דובי. פגשתי את אביב עכשיו. עוד פעם אביב? אימלר, אני ראיתי תמונה שלה. ראיתי תמונה של יעלה. מה תמונה? איזה תמונה? אני לא יודע מה להגיד לך, אולי טעינו. אולי עשינו טעות. אני חושב שהיא חיה. אימלר? מה? בכל אופן, אני נוסע לבוקותיים, אביב. אני בא איתכם. לא, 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 אימלר, אתה לא בא, סוף. אני לא חושב שזה מתאים. אני לא בקש בך רשות. זה גם ככה פסיכי כל מה שקורה, אני לא חושב שאתה ואביב צריכים... דובי! זו אחותך, אבל כמו שאתה זוכר, זה כבר מזמן לא רק העסק שלך. אני בא איתכם, אם לאביב יש בעיות שיתמודד איתם. מה זה סוד? תראה, אני לא יכול למנוע את זה ממנו בכוח, בסדר? וגם אתה לא. לא יכול לעשות מה שהוא רואה. מה קורה? אוקיי. אמרתי לך שזה לא מתאים. בסדר, נו, אולי לאביב זה לא מתאים, אבל לך זה לא מתאים, זה דווקא יושב בול. בוא, כמו שנשאר עוד כמה כרטיסים בביזנס. לא, אל תתחיל עם זה עכשיו, טוב? תתחיל עם מה? אין לי, ואני מניח שגם לאביב אין כסף לביזנס. בסדר, בסדר, עליי. לא, לא עליי, שום עליי. אתה רוצה לבוא איתנו? תתאים את עצמך. אני הולך להשתין. כדאי לך גם למרות שנייה יהיה טוב. אביב, לא באתי לכאן כדי לעשות לכם צרות, בסדר? אם היה לי חשובה לך, אני חושב שזה יהיה הכי טוב לכולנו, שלא נהיה ברוגז. אף אחד לא ברוגז את חיים לו. זה חייב להיות כזה כבד. אגיד לך את האמת, לא מבין מה אתה עושה כאן בכלל. דובי עדיין חבר שלי, היה לי עדיין אחותו, זה מה שאני עושה כאן. שמע, אנחנו אנשים בוגרים, בסדר? אבל אני לא בעניין של לשחק אותה לזאב כאילו הכל טוב. אבל אנחנו כאן בשביל מטרה מספיק חשובה. אדוני, אני צריכה שתחזור לשבת. אני מחכה לשירותים. אני מבינה, אבל אנחנו עומדים לנחות. בסדר, שמעתי אותך. צריך לשירותים. אדוני, אתה לא יכול להישאר פה, אתה חייב לשבת. הלו, יש פה עוד אנשים, כן? מה אתה עושה? אומר, אני תופס את השירותים כבר חצי שעה. גבר, נו, החוצה! מה הבעיה שלך? תחזור לכיסא, עכשיו. אימלר, מה קורה? בסדר, בסדר, הבן זונה הזה, אתה רוצה שירותים. נקרא את הבן זונה. חי, הבן זונה. די, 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 די. שמור על הפה שלך גם כן. שישמור על הפה שלו. שישמור על הפה שלו. חבר שלו? כן. בוא, תיכנס לשטוף פנים. שרמי. סליחה, תודה. אני צריכה לנקות פה. קורה, אימא. בסדר, בסדר. סתם. זה משהו שאכלתי אתמול. סליחה. מה קבעת איתו? אמר שהוא יבוא לקחת אותנו, נתתי לו מספר טיסה. בנדה, הוא חי בממד אחר. פאקינג בנדה. וואלה, יא זין! אחי, התגעגעתי לך, אחי.
דובי, מה קורה? כל טוב? כן. אתה, מה אתה עושה פה אתה? היה דיל טוב במחלקת תיירים. פאקינג אימלר. איך הייתה הטיסה? היה טוב, חוץ מזה שאימלר הקיע לה את הילד. טוב, תמיד היה לך את זה עם נשים, לא ככה? תגיד, דיברת עם הצלם? מי, ריקרדו? לא עונה לי, אחי. עשה אליו. רגע, אתם לא רוצים לזרוק את הדברים באוסטל? הזמנתי לכם שני חדרים. לא ידעתי שאתה מגיע, אימלר. בסדר, אני יכול לזרק באחוזה שלך. כן, אחי, בטח. דבר עם אריה, הכל טוב. אריה. כן, אחי. אפשר שניסע? חבל, בוא ניסע. יאללה, נו, בואו. תגיד לי, לא אחותך? למה זה נראה כאילו הוא מנהל את העסק? לא משנה מי נהל את העסק עם מי. לא, כולנו זוכרים איך זה נגמר בפעם האחרונה שאביב נהל את העניינים. דובי, עם כל הכבוד, אם למישהו יש לו זכות זה אתה. לא אחותך? הוא יחד 3 שנים, את זה אף אחד לא יכול לקחת להם. אני יודע שזה הספיק לו. לא מבין איך אתה סולח לו אחרי מה שהוא עשה לה. מי אמר שסלחתי? מה, על מה אתם מדברים? מה, אתם רכלים? אה? לא, זה דובי. מודאג. רואה אם אריה תסכים להתגייר בשבילך. אפשר? בטח, בטח. אלקם. אל חומוס לבנדה. הלאה, מעניין. מה קורה, גבר? תגיד, העשן הזה, יש לך עוד ממה שמייצר אותו? סגזו, אתה בא לך לעשן? יש לי איזה כאב ראש רציני, לא רוצה איך להיפטר ממנו. בוא, כנס אח שלי, יש לנו כאן תרופות ב... נו, איך הראש? זה איקס בן אדם. זה חומר משובח. זה הברה שיש לנו בארץ. לגמרי לא ברה. אז מה אתה עושה כאן? מה השם? קולומביה, אח שלי. מה, אתה במשבר גיל 40 כזה? זה מה, אני נראה לך בן 40? וואלה, לא יודע. אז מה אתה עושה בחיים? כסף. מלא כסף. רסמי? איך אתה עושה כסף? נולדתי, נכון. נשוי, ילדים? וואי, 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 אתה סטלן הכי נוניק שפגשתי בחיים שלי. תעשן ותשתוק, תעשי כל החקירה הזו. וואלה, מתעניין באנשים. לא, לא נשוי. בוא תאמץ את דנדן. הוא ישמח לזה אבא עשיר. דנדן, אתה רוצה שאני אאמץ אותך? סבבה. מה איתך? מה אתה מתכנן לעשות בחיים? היה לי חלום כזה. שתהיה לי חווה קטנה, אתה יודע, כבשים, תרנגולות. גדל עצמי את האוכל.
לך על זה. איפה? אבא שלי יוציא אותי מהירושיים, אני אגיד לו שאני רוצה להיות חקלאי. איך אתה היית בגיל 22? בגיל 22? חשבתי שאני מלך העולם. ואז מה? אז החיים קרו. אז החיים קרו. זה חיים. אתה נראה לי החיים שלך דבש. רוצה קלישה? דבר. חיים רק פעם אחת. אין הזדמנות שנייה. כבד אתה, אחי. תקשיב לי טוב, ילד. עוד 20 שנה ש... תהיה נשוי עם קרס קטנה כזאת, תשב בדירה שלך במודיעין, בלי דן-דן ובלי הבלורית הזאת שיש לך על הראש. איך תשב אשתך, עם שיער קצר וצלוליטיס. ואז תזכר שישבת פעם בקולומביה עם איזה מליין מרצליה לשחת. והוא אמר חסים זין על הכל. אבל מה? אתה לא הקשבת לו. זה מה שיקרה. וזה מבאס. כי חיים רק פעם אחת, אחי. ולפעמים. זה פשוט נגמר. ככה. ושאף אחד מכין אותך. מודיעין, אתה אומר. קלאס. ירו בקרלוס. מי ירה? לא יודע.